חיזוק בעלייה כבר עשינו, אז היום נעשה סמסים. סלולרי על הירך. בוא נתחיל. אוקיי. קיבלת עכשיו הודעה ממני, צור. תקרא, תענה. אני מזכיר לך מילה כביש, מילה כביש. אהלן, זה יגאל. זהירות. אתה מוריד יותר מדי את הראש למטה. מילה כביש, מילה כביש. אהלן, זה יגאל. מה קורה חתיך? אתה צריך לענות לי. אני סבבה. ב-SMS תענה לי. יותר מדי זמן. טוב, בגלל המשאית. אל תדאג למשאית, יש נהג בפנים. תענה לי. הנה קיבלתי הודעה ממך, יפה. מה העניינים? כינון. שים לב לזה. ובטס חשוב תמיד להוסיף איזה מילת הערכה, מילה סחבקית. מה העניינים דוקת? מה העניינים שואל? סבבה. זה חשוב לטסטר. כן, שלא היה לי זמן. אין לך זמן, אל תעלה על הכביש, חביבי. טוב, צור, אתה חושב שאתה מוכן לכביש בין עירוני? כן, נראה לי. תענה לי, זה אני. תענה. אוקיי. עכשיו אתה עובר למצב נהיגה אופקית. מכשיר בין ראש לכתף, נהיגה אופקית. יפה. אוקיי, הלו? כן? צור? כן. מה נשמע, זה יגאל? בסדר? תגיד, אתה יכול לתת לי במקרה את הנייד של אבא? אני אשלח לך אותו אחר כך ב-SMS. לא, זה דחוף לי, זה לגבי התשלום של השיעורים שלך. אז אני אתקשר אליך אחרי השיעור? לא, אני לא יכול אחר כך. תיאר מהמעקבת טוב. מהמעקבת טוב, לאט. לא, חוץ גם הטוסטוס. בסדר. אל תדאג, לטוסטוס יש לו קסדה. תראה, בבית ספר לנהיגה של יגאל דרייב, שזה אני, אנחנו בעצם מבינים שהנהג של היום צריך לדעת מה קורה ולהגיב במהירות הנדרשת. בין אם זה בפייסבוק, באינסטגרם או ב-SMSים. ולכן הדגש...